עושים את השיר הזה יחדיו. זה אחד השירים האהובים עליי בכל תולדות הזמר העברי. אני יכול לומר לך שהאיש שכתב אותו, מוזיקאי העל, מתי כספי, שגם איתו אני מופיע, אמר לי לא פעם שזה אחד השירים האהובים עליו, ועופרה מנור, אלמנתו של אהוד מנור, ידידתי הטובה, טענה שזה השיר היפה ביותר שבעלה זיכרונו לברכה כתב, הוא כתב אותו עבורה. זה שיר שכולו אהבה, והוא שיר שכולו ברית, והוא שיר שכולו נצח אהבה. מאוד מאמין בעקרונות הרומנטיים ואמיתיים, נטולי הציניות האלה. דווקא בתקופה שאנחנו חיים בשיר, רבויה בציניות, אז פתאום להביא את השיר היפה הזה. ואני יכול לומר בתור מוזיקאי שהשיר הזה מבחינה מוזיקלית הוא אחד השיאים הגדולים של המוזיקה העברית. לכן אני שמח שבחרתם אותו. תודה רבה. מאוד שמח, והייתה לנו הופעה פה גם אחר הצהריים. אני חושב שזה הפעם ראשונה גם שביצעתי את השיר הזה עם הרכב. ושרתי פה פעם באודישן שלי לכוכב נולד השני. ומאז לא שרתי אותו, הוא באמת אחד השירים הכי יפים שנכתבו בשפה העברית, ואחריו, כמה שנים אחריו, יש עוד אחד כזה. אתה שרת? נכון, שאנחנו גם בצערת. אתה שרת אותו לכם באודישן, משם לקחתי את הסולם. כן? כן. ואני רוצה להגיד שאתה נראה הרבה יותר טוב בעברית. אני הסתכלתי במראה לפני שעליתי, אבל אמרתי, מה הגרביטציה? עזוב, אני לא יודע, ילד לא יודע מה הוא מדבר על גרביטציה. אני חושב להתחיל לישון בגיל כזה, אנשים להתחיל לישון הפוך. זה המנצונות, הכל בסדר. המראה הוא בפנים, לא בחוץ. ממש. עוד מעט כמעט, אנו גוף אחד, את ידך נתן, בידי שלי, את תהיה שאני פוחד, ולכן רואה כל גופי יום יום וליל כל הזמן בנתיב אחד לא מסומן יום יום וליל כל הזמן יחד ולבד לך לעצמי יום יום וליל כל הזמן בנתיב אחד לא מסומן יום יום וליל כל הזמן
השיר הבא שאנחנו ננגן, הוא שיר שלי חדש שיצא לפני כמה חודשים ברדיו. וכשקראתי את הטקסט שלו פעם ראשונה, טקסט שכתב חבר טוב שלי, נתן גושר, כשקראתי אותו הבנתי לצערי שהשיר הזה, באיך שאני תופס אותו, באיך שאני מפרש אותו, עומד להיות לצערי שוב רלוונטי להמון רגעים בעתיד שלי כאן בתור ישראלי במדינת ישראל. והתחלנו להגיד מקודם, ואמרנו שלא נדבר על זה, אבל השיר הזה טיפה הציף לי את המצב הזה. נראה היום פיגוע בטורקיה, באיסטנבול, במפיקה הראשית של התוכנית שלנו. אישה שאני מכיר כבר 12 שנה, נמצאת שם בבעלה, אני לא כל כך יודעים מה קורה. זה מכה בנו כל פעם מחדש, גם אם זה שם, גם אם זה כאן, זה מרגיש כאילו העולם הזה השתגע, כאילו העולם הזה איבד את הכיוון שלו. כאילו בדיוק כמו שכתוב באחד החלקים בשיר, וכשיבוא, נאמין לו, מה נגיד לו? אולי שדי לנו כבר, וכשיבוא, נפציר בו. כבר חיים פה שנים, מחכים לרחמים שיבואו עלינו. אז אני מתפלל מפה, במדינה הזאת, לשלומם, שיחזרו הביתה בשלום, מתפלל לאלוהים שישלח לנו בשורות טובות, יד מכוונת, אנרגיה טובה, כי באמת די לנו. עכשיו זה נקרא שיבואו עלינו. פתאום נשכבנו שם תקועים במבטנו, אתה באש אני שייך יותר לרוח. אמרת אין לי בעיניים מלחמות, אך כמו כולם כך גם אני צריך לנוח. זוכר עצרנו שם קפואים עד עצמותינו, יושבים ומחכים שיתפסק הגשם. ושטויות עושים בשם אהבתנו,
נדע וניגמר מזה בעצם. כשיבוא נגיד לו, לא נגיד לו, ושלנו כאן. כשיבוא נפציע לו, כבר חיינו פה שנים, ותמיד החברים שיבוא שעברנו התפספס לנו בדרך, שבועים במחשבות ששנה יבוא עליהם, במקום ליפול על דבר קורא הברך. כשיבוא נגיד לו, מה נגיד לו, ושלנו כשיבוא בחיים עוד שנים, ותמיד החיים שיבוא שיבוא